הלילה ברוך השם אנחנו נמצאים ביום ראש חודש. היום זה ליל ראש חודש, חודש הראשון של השנה, שבראש השנה היו שני ימים טובים, וזה היה יום טוב. זה לא היה ראש חודש, זה היה כביכול יום טוב, ולכן לא הזכרנו שם בכלל עניין של חודש, ראש חודש. אבל היום זה הראש חודש הראשון של השנה. אבל היום זה ראש חודש הראשון של השנה. נחלקו בזה הפוסקים. האם יש חיוב לאכול פת בראש חודש? פסוק נאמר, ביום שמחתכם מועדכם, בראשי חודשכם, תקעתם בחצוצות עלויותיכם, ועל זבחי שלמכם. ויהיו לכם מזיכרון לפני אלוהיכם. משמעות הדברים, יום שמחתכם מועדכם, בראשי חודשכם, שראש חודש דומה למועד, ביום שמחתכם ומועדכם. משמעות הדברים שיש דין של ראש חודש ודין של מועד שווה, ומועד יום טוב וכדומה, שחיוב לאכול פת, אדם צריך לאכול פת. נכון שאין חיוב כל כך לאכול פת, ושזה אם אדם לא אמר יעלה ויבוא אינו חוזר בברכת המזון, אבל מכל מקום יש בזה שמחה. אז השאלה אם גם בראש חודש צריך לאכול פת בדווקא. כתוב אצל שאול, כתוב שביום אלוהי הוא נתן מחר חודש, כי יפקד מושבי, ואז נסתרת כמו שהסתרת ויפקד מושביך. והיא בחודש שאול ראה שדוד לא הגיע, אומר מדוע לא הגיע, חשב אולי מקרה. והיא בחודש השני ורואה שדוד לא הגיע לסעודה לאכול לחם, משמע שהיו עושים סעודה ואוכלים זה יום של סעודה. לכן מרן כותב כאן משולחן ערוך, ירבה בסעודת ראש חודש. דיין ראש חודש צריך לעשות לו סעודה. פשט דברי מרן, סעודה עושים אותו בפת. ולפי זה יצא לנו מחלוקת גדולה. בברכת המזון, אם אדם לא יאמר עליו ויבוא, יש לנו כלל כל יום שיש חובה לאכול בו פת, אם לא יאמר עליו ויבוא הוא חוזר. אם נאמר שראש חודש חייב לאכול בו פת, לפי זה יצא, כפי זה יצא, שאם לא אמר אלה ויבוא, צריך לחזור. כך משמעות גם דבר הירושלמי. בירושלמי כתוב שסעודת ראש חודש, שהיו עושים סעודת ראש חודש, חייב להיות פת. כך משמעות דבר הירושלמי. משמעות דבר הירושלמי שבדעבד, אם אדם לא אמר, יעלה ויבוא בברכת המזון, כאן שחובה לאכול פת, ממילא צריך לחזור. אבל האמת היא, שאף על פי שתאמר כן בדבר הירושלמי, בגמרא שלנו מפורש אומרת הגמרא שלא סגד אלא אכיל פת. דיינו, תודה רבה, שאם אדם לא אמר אלה ויבוא בראש חודש אינו חוזר. מדוע? לא חייב לאכול פת. והראשונים כבר דנו בזה, אם באמת אין חיוב לאכול פת בראש חודש, אז איך זה ראש חודש אסור להתענות בראש חודש? אז איך אדם צריך לעשות שמחה בראש חודש בלי פת? זה כבר כתבו את זה, התוספות כותבים, עוד שזה שיטה הכיבורים מביא בשם סבו. אז זה אומר שאין לך למה, מי אמר צריך לאכול פת? יכול לעשות את זה במעדנים, לאכול דברים ממתקים וכדומה, אבל אין לך למה, אין חיוב לאכול פת בראש חודש. ראינו שאול שכן עשה, וגם הגמרא אומרת שסעודות ראשי חודשים, משמע שהיו עושים סעודה. משמע שיש כאן סעודה. יש, שרצו לומר, סעודת ראש חודש שדיברו על זה, זה מתי שהיו מקדשים על פי הראייה. והסעודות גדולות היו עושים שם, כדי שיבוא להעיד. לכן כשהיו מקדשים על פי הראייה, אז היו עושים סעודה, אבל זה לא סעודת של ראש חודש. אין סעודה לראש חודש. נכון שבתורה כתוב, יום שמחתכם ומועדכם וראשי חודשכם, משמע מכאן שגם ראש חודש זה יום שמחה, אבל שמחה לאו דווקא בפת. שמחה זה בעיקר בבשר ויין וכדומה, כמו חול המועד, שעה ימים. לכן אין חיוב ואין משמעות שצריך לאכול פת בדווקא. לכן בימים שחובה לאכול פת, נפקה מנה גדולה יש בזה. דבר ראשון, האם אדם חייב לאכול פת בראש חודש? מרן כותב בשולחן ערוך, אסור להתענות בראש חודש. אסור להתענות בראש חודש. כבר הזכרנו את זה כבר בשיעורים שעברו, שאם אדם, אם אדם קיבל על עצמו להתענות, זה מתנה נגד מה שכתוב בתורה. שהתורה קוראה לזה
וביום שמחתכם ומועדיכם ראשי חודשיכם, ומדמה אחד לאחד, גם הדבר תמיד שהפסוק נאמר שם, וראשי חודשים וגם בימים טובים, הימים טובים וראשי חודשים הולכים יחד. אז ממילא מזה מוכח שבאמת יש מצווה לך אורה לאכול פת, וגם ראינו את זה, אבל כמו שאמרנו, יש שמחה בראש חודש, מצווה לשמוח בראש חודש, ולכן אומר מרן, מצווה שאדם יאכל, יעשה סעודה בראש חודש. אבל מי אמר שחובה לאכול פת? שמחה, אין שמחה אלא בבשר ויין. פת, אוכלים את זה מתי שיש לך עניין. אוכלים, מה שהיה אצל שאול, שאול זה אולי היה הסעודות שהיו ראשי חודשים, שהיו עושים את זה, מתי שהוא בעדים להעיד ולהעיד בראשי חודשים, אז היו עושים סעודה. דבר שני, הנה חלמה, שאול עשה גם כן עם פת, זה לא אסור לאכול פת. לכן אמר, ולמה לא בא שאול, לא בא דוד אל הלחם? בני שהיו עושים גם כן מוסיף. השאלה שלנו, אם יש חיוב לאכול פת, או אין חיוב לאכול פת בראש חודש. להתענות בראש חודש בוודאי אסור. לכן בדין לא גוזרים תעניות בראש חודש. חוץ ממקום אחד, כפי שמביא מגן אברהם, ואומר באורמיזה, נהגו להתענות ביום ראש חודש סיוון. רק במקום אחד בעולם. ביום ראש חודש סיוון, נהגו להתענות בו. למה נהגו להתענות בו? ארון הכהן זה א' אב. ראש חודש, אז מה, לא מתענים. מרן כתב שיש מקומות שנוהגים להתענות. יש לך גם ראש חודש חשבן. תורה של שמעון הצדיק. עושה את החשבון. אבל גם בחודש חודש ניסן. נדב ואביהו, מתו נדב ואביהו, מרן הביא גם את זה. אז יש מקום, נכון, אתה מאיר הערה נכונה. מרן כתב, אלו הימים שנוהגים להתענות בהם אפילו פי שחלו בראש חודש. והוא מנה שם את הימים, לתוכם יש ימים של ראש חודש, והם ראש חודש ניסן, ראש חודש ניסן, מתו נדב ואביהו. ראש חודש אב, מת אהרון הכהן, כתוב את זה בתורה, זה היורצה היחיד שכתוב בתנ״ך. אז ואומר מרן, שיש מקום נהגו, אפילו שחלו בראש חודש. וזה המנהג הזה לא התפשט כמעט בשום מקום. לא נהגו בכלל את המנהג הזה, בשום מקום לא שמענו ולא ראינו. כשהתכוון מרן, גם כל הסימן הזה שהביא אותו מרן, זה יתיק אותו מהטור. וזה מנהגי בני אשכנז, שהביא שם מרן את כל הימים האלה שלא מתענים בהם. אבל למעשה לא נהגו בזה, של להתענות בימים האלה. ולכן גם מה שאומר ראש חודש וכדומה, לא נהגו מעולם, לא שמענו שעושים הפוך. יורצייט, זה לא חובה להתענות על פטירת צדיק. נכון, שטוב להתענות, אבל אין חובה להתענות. איך יכול להיות שביום ראש חודש להתענות? שם תקראו לזה כמה שמתו נדב ואביהו וכדומה, אבל למעשה הפוך, אנחנו עושים אותו ימים טובים. ולכן מעולם לא שמענו שמישהו מתענה בזה. אבל מה שהביאו מגן אברהם, זה קהילה מיוחדת שהיה בוורמיזה, זו הייתה קהילה באשכנז, שמתי שהיה בזמן נושאי הצלב, ביום ראש חודש סיוון, נכנסו שם אל הרשעים, שחטו את כולם, לא השאירו שם זכר. לכן עם טעם זה נהגו לעשות סליחות, אפילו שסליחה בראש חודש, נהגו להתענות. אבל זה מקום אחד בעולם. שאר המקומות לא שמענו ולא ראינו. לכן מרן כתב, אסור להתענות בראש חודש. אין דבר כזה להתענות. אם אדם בא חלם חלום, וחלום רע שצריך להתענות, ולכן התענה בראש חודש, צריך למיטב תענית לתעניתו. תביא תענית שהתענית, מה שהתענית, צריך להביא שם עוד תענית. תענית לתעניתו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל מידו. לכן, אסור לאדם להתענות בראש חודש. אבל, נכון שאסור להתענות בראש חודש, מכל מקום אין חיוב לאכול פת. מה שכתוב בירושלמי, שיש חיוב לאכול פת בראש חודש, או שהירושלמי חולק על הגמרא שלנו, שסעודות ראש חודש חייבים בפת, או שהירושלמי חולק על הבבלי שלנו, ולכן מחלוקת דמי המביא לירושלמי, וזה יתורץ, הקושה שמקשה, כף החיים כותב, שמכיוון שצריך לאכול פת בראש חודש, דווקא מיניים אדם לא עמה עליו ויבוא.
אומר, נכון שמרן כתב שאם לא אמר יעלה ויבוא אינו חוזר, אבל מכל מקום, אומר, אומר רב כף החיים, אם אדם נמצא, אמר ברוך אתה השם, בונה ירושלים אמן, ונזכר, לא אמרתי יעלה ויבוא. מה הדין? אכל פת ולא אמר יעלה ויבוא. מרן כתב, אינו חוזר. אמר ברוך אתה השם הטוב האמיתי ואינו חוזר. כותב הרב כף החיים חידוש גדול. אומר, נכון שלא חוזר. הוא אמר, למה? מפני שבאמת, באמת, זה צריך לאכול פת, אבל זה לא חיוב, כמו שאר ימים טובים, שאם לא אמר, לא חוזר. אבל, אומר, אומר כף החיים, כדאי, שאדם שעומד, ואמר, ברוך אתה השם בונה ירושלים, ואמר, ברוך אתה השם, אלוקי מלך העולם, שנתן ראשי חודשים לעמו ישראל, באהבה לעברית, והמשיך הלאה. לא אמר, ברוך אתה השם, מחדש חודשים. אלא רק יתחיל בשם המלכות, ויפסיק ויסיים, ברוך אתה השם, לעד אבן מלכנו. למה? וכך, לדעת הירושלמי, זה צריך לאכול פת. אם כן, אם לא אמר אלה ויבוא, צריך לחזור. ונכון שלפי הגמרא שלנו בבלי, לא צריך לחזור, אבל מכל מקום, איך אתה מותר לך להמשיך? ברוך אתה השם, לעד אבן מלכנו. אתה נמצא כאן בין הפטיש והסדן. לכן, תאמר ברוך אתה השם, אתה לא מסיים ברוך אתה השם, מחדש חודשים. ואז הרווחת שאמרת ברכה והזכרת אצל ראש חודש. אין לי הפסק פה, אני גמרתי ברכת המזון. התור המציב זה תוספת. מותר לך לדבר? מותר לך גם לדבר שם? אנחנו לא מדברים בדבר הזה. אבל אם לא צריך, אם לא צריך, דברים בטלים. אבל אם לא צריך, זה דברים בטלים. אתה מפסיק בין זה לזה. אבל דבריו תמוהים מאוד. ממה נפשך? אם הוא טוען שאם לא אמר יעלה ויבוא חוזר, אז אם הוא טוען כדבר שחובה לאכול פת, ואם לא אמר יעלה ויבוא חוזר, אם כן, לעזור לך שתאמר ברוך אתה השם שנתן למרשו חודשים, לא סיימת, צריך גם לסיים ברוך אתה השם, חדש חודשים. כמו בימים טובים, אתה אומר ברוך אתה השם, שנתן למרשו חודשים, לא אמר את השם, מקדש חודשים, מקדש את הימים טובים. אז גם כאן צריך, איך אתה מתחיל ובלי סיום, זה מה שהוא חשש באמצע. חומד הוא באמת תמה עליו, אומר יש לתמוע עליו שהוא כתב את זה בכלל. למה? כמה טעמים? טעם אחד, בדברי מרן נוכח מפורש, אם לא אמר יעלה ויבוא אינו חוזר. אז מה אתה צריך יותר מזה? כל הראשונים כולם כתבו, שאם לא אמר יעלה ויבוא אינו חוזר. אז אם כל הראשונים כותבים לך, אם לא אמר יעלה ויבוא אינו חוזר, מה אתה מכניס פתאום את הירושלמי? הירושלמי הזה אינו להלכה. שיש מחלוקת בין הירושלמי לבין הבבלי, אפילו שהירושלמי אומר מה שהוא אומר, להלכה אנחנו פוסקים כך, פוסקים כדברי הבבלי. אז מה פתאום אתה מכניס לי כאן ואתה אומר שמכיוון שיש ראש חודש ויש מן דאמה שחיוב לאכול פת. אבל להלכה אנחנו לא מחייבים את זה. באמת הראשונים עמדו על זה, ואומרים מפורש, הרי יש מצווה לשמוח ביום שמחתכם ומועדכם ראשי חודשכם. מכאן ראש חודש צריך בשמחה. אז אם צריך בשמחה, איך לא אוכל פת, איך בראש חודש לא צריך פת? מה התירוץ? כתבו התוספות, כתב הרן, שהיא לכן אומר, לא חייב לאכול פת. שמחה היא לאו דווקא בפת. אין שמחה אלא בשר ויין. היא לכן, תעשה סעודה על בשר, תשתה יין. היא לכן אומר, יש עוד מעט נסביר ונראה שיש עניין גם לשתות יין. מצווה גם שאדם ישתה יין בראש חודש. למה? זה מביא שמחה לאדם, יום שמחתכם. אז יש שמחה, יום שמחתכם ומד, אחרי ראשי חודשכם. גם בירושלמי כתוב, סעודת ראש חודש, שלא עשה אותה בראש חודש, עשה אותה למחורת. איך עשה אותה למחורת? איך יכול להיות? משמע שהירושלמי סובר שאין סעודת ראש חודש. זה אחד הראיות שמביאים שלדעת הירושלמי יש חיוב לעשות סעודת ראש חודש. אבל יש שרצו להסביר דברי הירושלמי בכלל לא כמו שכל ההבנה הזו. סעודת ראש חודש, שהיו מקדשים את החודש אז, על פי הראייה, היו עושים שם יום טוב. כן, יום טוב. כמו שהיה אצל שאול המלך, שאול המלך שם כתוב, שמדוע לא בא דוד בן ישראל, לא בא לא אתמול ולא היום, לא הביא את שני ראשי חודשים, מה היה שם? שאול עשה סעודה. מה היה בשאר הימים? מלך לא אוכל לפני קהל, מלך לא אוכל לפני ציבור. מלכות צריך להיות לו מלכות, אוכל בינו לבין עצמו. אז איך זה שדוד, שאול, והיא בחודש, ועוד, יונתן אומר לדוד ואומר לו יונתן מחר חודש ומה? ונסתרת לא תהיה שם. שאול שואל איפה? למה לא בא בן ישי? מה הבעיה? מחיקו הזמן הוא נמצא אצלך? מה עשית אתמול שישום שלא אכל לידך?
אלא לא היו אוכלים למלך, היה אוכל לבד. ואז שאול נטש שצריכים אותו, מזמינים אותו, תבוא תנגן. אבל לא היה צריך לבוא ולנגן וכדומה. אבל לא כן, סעודת ראש חודש, היו עושים את הסעודה הזו גם של הקורבן, וגם של העדים שבאו להעיד. והיו עושים סעודות גדולות, היו עושים להם. לכן היו עושים את הסעודה הזו, לא סעודת ראש חודש, שדענו שמצווה לאכול בסעודת ראש חודש. סעודת ראש חודש שהיו עושים, כמו אצל שאול, זה הסעודה שהיו על הקורבן, שהביאו מוסף, ושם באמת היו מביאים פת, או שהיו עושים את הסעודה הזו, לעדים שבאים, כמו שסעודות גדולות, היו עושים להם כדי שיגידו להם לבוא. לכן הסעודות האלה, היו עושים אותם סעודה בפת. אבל מכאן אתה לומד שיש חיוב לאכול פת. וגם אם תמצא לו משהו לפי הירושלמי, יש חיוב לאכול פת, זה לפי הירושלמי. לפי הגמרא שלנו מפורש אומרת, לא סגד, לא אכיל פת, לא צריך לאכול פת. וכבר ראשונים עומדים את זה, הם לא צריך לאכול פת. אז איך זה יהיה לך שמחה? הוא אומר, אכל מיד תרגימה. תאכל פירות, תאכל דברים מתוקים, תאכל דברים טובים, תהנה, תאכל. פורים, פורים לדעת מרן, לא צריך לאכול פת. מרן כותב מפורש, חנוכה פורים אין חיוב לאכול פת. ובכל זאת, ליהודים הייתה אורה ושמחה. במה אתה עושה את שמחה? שתיית יין, חייב איני של בסומי פוריה, די לא ידע. מי אמר לך שהשמחה היא חייבת להיות על ידי אכילת פת? פת זה לא חובה, זה לא עניין של לעשות פת בדווקא. נכון שיש הרבה אחרונים שכותבים שכדאי שאדם יעשה בפת. אין לך למי. אבל מדברם משמע שיש חיוב, שאם לא אמר אלה ועבור, את צריך לחפש לך פטנטים. זה כמו, כמו ראש חודש. בראש חודש אין חיוב לאכול פת, ולכן אם לא אמר אלה ועבור בראש חודש, אינו חוזר, לא צריך לחזור, ולכן לא צריך לדגום את הפטנטים האלה. ברוך אתה השם שנתן ימים. מתי אני אומר? מתי אני אומר את זה? זה אני אומר את זה ביום טוב. יום טוב, שם במלוא המח, יום טוב של, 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 של פסח. ליל ראשון של פסח. וליל ראשון של, של, של סוכות. דרך, אם לא סגד אלו אכיל פת, חובה לאדם לאכול פת. שיתקש, סוכות לפסח, לינן אכילת פת, כמו מצה. אבל לא כן, שם ימים טובים, לא חייב לאכול פת. נכון שאוכלים פת, אבל זה לא חובה. אם לא חובה, גם יעלה ויבוא, זה לא חובה. ולכן, מה פתאום שראש חודש יהיה יותר חשוב משהיה ימים טובים וכדומה? וכתוב אין בין ראש חודש לשבת, אין לשבת יום טוב, אלא לצורך אוכל נפש. אז גם ברכת המזון, גם אכילה, כמו שבשבת יש חיוב לאכול לחם בשבת. אולי נגיד, חיוב לאכול ביום טוב. דבר ראשון, אין חיוב לאכול פת בשבת. זה רק שתי סעודות, רק שתי סעודות. רגע, רגע, דבר ראשון, דבר שני, מה שאומרת הגמרא זה לעניין נשיאת מלאכה. הגמרא לא מדברת שם לכל התורה כולה. יש הבדל גדול בין שבת לבין ימים טובים. זה לא בדיוק דומה. בוודאי שלא את זה הכוונה. הכוונה אין בין שבת ליום טוב, אלא מלאכת אוכל נפש בלבד, מלאכות. אין לך הגדל בין שבת, כל מה שעשו בשבת למתת מלאכות, עשו גם ביום טוב. חוץ מלאכת אוכל נפש, יתיר התורה. ולמראה התורה באמת, אך אשר יחיל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. אבל זה לא ששבת ויום טוב דינם שווה. אז אין לי את החיוב של אכילת הלחם כמו ביום שבת, לפחות את שתי הסעודות של הלילה בשנה. אין חיוב לאכול פת. יש חיוב שעשו להתענות, אבל אכילת פת אין לך חיוב. אם היה לך חיוב אכילת פת, אם לא אמר אלה ויבוא ברכת המזון, צריך לחזור. ואתה רואה שאין לך את זה. חוץ משבת, ובימים טובים יש לך רק בערב, ערב, ליל פסח וליל סוכות. בברכת המזון, מרן כתב, מרן כתב שלא צריך לחזור, למה הוא חוזר? אם אדם לא אמר בבוקר, אם לא אמר, לא צריך לחזור. מרן אמר שבימים טובים לא חוזר. הרמב״ם והריף והראש, כולם כתבו שלא צריך לחזור. כמשמעות דבריהם שלא צריך לאכול פת. בגלל שלא צריך לאכול פת, נפקא מינה, אם אדם נמצא באמצע. עובדיה כתב בחזון עובדיה. צריך לך ככה חזון עובדיה חנוכה? עובדיה כתב שמרן סובר שצריך לחזור. יש לך כאן חזון עובדיה? חנוכה. הביא את כף החיים, אמר לו, לא יכול להיות. ולכן, ואם שכח לומר יעלה ויבוא ברכת המזון, ונזכר כל יום שיפתח ברכת טוב ואמיתי, וברכה אסיים בנו ירושלים, אף שהמשנה ברורה בכתב שהעיקר כדבר אומרים שאף בראש חודש אמרנו סך הברכה של אשר נתן אשר חודשים,
שם מלכות, שאינו חותם, עולם אנו פוסקים לדבר מרן אחידה בבקר יוסף, לחוש דבר מרן בהרמה כדרכי הבטל, שאין להזכיר שם מלכות בנוסח הברכה. ומה גם שאפשר שכן דעת הריף והרמב״ם, סביג ברכות להקל, וכן עיקר, פורש, וגם הביא כאן מה שהביא, מה שאמרתי מקודם, מה שהביא כאן הרב כף חיים שאומר את הדבר הזה. מה? סליחה, נדבר עכשיו על ראש חודש. אבל גם ביום טוב, גם ביום טוב מה שהביא הרב כף חיים. הרב כף חיים כותב שמכיוון שיום טוב חיה בשמחה, ולכן כמה שירושלמי אומר, לכן צריך לחזור. מה אני אמרתי מקודם? ראש חודש, אמרנו יום טוב, הרב אמרנו לא להגיד, מרן אומר לא להגיד זה. לא, לא, סליחה, אני התבלתי בין ראש חודש לזה, סליחה, נכון, ודאי, נכון, טעית, נכון, דווקא בראש חודש וזה, מה שאומר מרן. לכן הרב כף חיים רוצה לומר שמכיוון שבראש חודש יש בירושלים שחובה לאכול פת, ממילא דינו כדין ראשי חודשים, בראש חודש, ולכן בראש חודש, אם לא אמר אלה ויבוא, צריך לחזור. לפי הירושלים, לכן עשה את הפטנט הזה. ואז זהו תמיה עליו, מי הנפשך, אם אתה פוסק לדברי הירושלים, אז אתה צריך לחזור, תחזור את הכל. אם אתה פוסק לא כדברי הירושלים, איך תאמר חצי ברכה? ולכן, כמה שקיבלנו עוד מרן, דעת רוב הראשונים, כמו שמביא כאן, לכן לא יוכל לומר בכלל בשום מלכות כלל ועיקר, אם לא אמר, יעלה ויבוא. לכן, נכון שלכתחילה כדאי שאדם יעשה סעודה על הפת, ויש נוהגים כן, אבל מכל מקום, גם אם לא עשה סעודה על הפת, לא צריך לעשות, אפשר לעשות כמו שאומרו הראשונים, אפשר לעשות את זה על ידי מטעמים אחרים, יאכל כל מיני דברים, דברי מתיקה, דברים טובים, יאכל דברים, יעשה סעודה. אבל יש מנהג טוב לעשות את זה, לעשות סעודה על הבשר. דיינו, קבע שיש ביום שמחתכם ומועדכם, ואין שמחה אלא בבשר ויין, כמו שהימים טובים, לכן כדאי שאדם יעשה גם סעודה על הפת בראש חודש, על בשר. דיינו, לאכול בשר, להרגיש את זה טוב. גם, נכון שאין חיוב לאכול פת, יעשה גם, כדי שיברך. יש שרצו, יש שהביאו, שהיו רגילים, היה חכם אחד, שהיה עושה שלוש סעודות בראש חודש. אומר למה? כדי שיזכיר בברכת המזון שלוש פעמים יעלה ויבוא. דיינו, עושה אותו כדין שבת, כמו שלוש סעודות, גם היום ראש חודש יש שלוש סעודות, לומר שלוש פעמים ברכת המזון יעלה ויבוא. הנה חלק דבר טוב שאדם יעשה כמה שהוא יכול, לעשות, להרבות בשמחת ראש חודש. גם שזה היום רגילים, גם לשחרר את הילדים בראשי חודשים, שחררים אותם קצת חצי יום. למה? שגם להם יש שמחה. טוב שאדם יכבד את ראשי חודשים, כמו שאמרו שם, הביאו שם את הרמז, שכל הוצאות של ראשי חודשים שאדם הוציא, שבתות וימים טובים, וגם זה מה שכתוב שם, שהוצאות, שבתות וימים טובים, זה כתוב בירושלמי, אצלנו בגמרא לא כתוב ראשי חודשים, אבל בירושלמי כתוב שכל הוצאות של שבתות וימים טובים וראשי חודשים ותלמוד תורה, הם מוסיפים לו זה מחוץ למה שגזרו לו בשמיים בתשרי. ואז נתנו את הרמז, מתשרי התשרי, חוץ מתשרי, איזה תשרי? תשרי תף, תף זה תלמוד תורה, שין שבתות, רש ראשי חודשים, יוד ימים טובים. אלו הם שטוב שאדם יעשה סעודה וכדומה. הרבה היו נוהגים לעשות סעודה מכובדת, כך כותב מרן אחידה, אומר הרבה באכילה ביום ראש חודש, בפני שזה יום של ראש חודש, מועדכם ראשי חודשכם. לכן כדאי שאדם ביום ראש חודש יעשה סעודה מכובדת, לא סתם לאכול כמו שאוכל, יעשה סעודה על מפה יפה. ראיתי שיש מי שכתב שטוב לעשות הלחם משנה, עשה עליו שני לחמים כמו בשבתות, אבל זה תמוע. בשבת, זה שאנחנו נותנים לחם משנה, זה זכר לחם משנה של המן, שם המן, הביא לחם משנה ונתן לכם לחם משנה, לכן נוהגים לאכול של לחם משנה. אבל לא כן, וכן בימים טובים, גם כן, זה היה מחוץ לתחום וכדומה. אבל לא כן, ראשי חודשים, אין לנו בכלל את הדבר הזה, אז אין לך שום סיבה להביא לחם משנה, בשביל מה צריך להביא שני לחמים? זה מה, זה לחם הפנים? בשביל מה אתה צריך להביא לחם משנה? מה העניין הזה? ולכן זה, אולי זה סתם, אולי תוספת להראות איזה כן מין חיבוב, אבל להביא לחמים מיוחדים, כדאי. ושעושים את הלחם הזה, לחם מיוחד. עושים אותו לחם עם כליעה וכדומה, ותעשות אותו משהו מיוחד לכבוד ראש חודש. יש, האמת היא שראש חודש אצלנו זה כמעט בטל. זה לא דבר נכון.
כדאי שאדם יהפוך את ראש חודש כאין יום טוב. דיינו, גם אמרתי אז בשיעורים שעברו לגבי עשיית מלאכה, אבל יש בזה גם עניין של לכבד אותו גם בדרכים אחרות. דיינו, ללבוש בגדים נעים, כמו שאמרנו, יש עושים כמה בגדים, כף החיים כותב, שיהיה לו בגדים מיוחדים לראש חודש, וגם שיהיה לו שלושה סוגי בגדים, אחד של שבת, אחד ראש חודש ואחד ימים טובים. ושמעתי שרבי יוסף חיים היה לו שישה סוגי בגדים. היה לו בגד אחד מיוחד לימי חול, בגד אחד מיוחד לשבת, בגד אחד מיוחד לימים טובים, בגד אחד לחול המועד, בגד אחד בגד אחד לחול המועד, אחד לראש חודש ואחד, כן, ואחד לראש חודש. זה לא בגד מיוחד, יש את הבגדים הישנים שהיו לו. אולי, אולי, אולי. וזה ראש חודש, זה דבר חשוב, שאדם ידע את החשוב חודשים למחן נתת. דבר ראשון, זמן כפרה לכל תולדותם, ראש חודש הזה גם כן זמן כפרה. דבר שני, כמו שאמרנו, כל ראשי חודשים אלה שהיו לפני שעשו את העגל, היו נפחים לימים טובים. לכן לאכול, לאדם צריך לשבח ולהלל את ראש חודש. ראיתי מי שכתב, שואל, למה לא אומרים שהחיינו בראש חודש? הרי כל דבר שאדם עושה, וכל 30 יום, כל 30 יום שיש, מברכים עליו שהחיינו. למה כאן עבר 30 יום לא מברכים שהחיינו? כל 30 יום. לא אמר 30 יום, זה 29 ימים וחצי. אומר, מה זה? זה לא 30 יום, זה 29 ימים וחצי. אבל יש לך 30 יום. אין 30 יום. איפה 30 יום? אתה אומר דבר שמסבך את העסק, אבל היום אתה לא קורא לו ראש חודש ממש. אתה לא עושה קט יב תשצג. שאתה עכשיו, אתה עכשיו מתחיל ראש חודש, ביום, בבוקר. לא אמר לי, לא אמר לי, עלי ויבוא חוזר או לא חוזר? חוזר. אבל זה עדיין לא הגיע קט יב תשצג חלקים. לא, זה לגבי ברכת שחיין, לגבי ראש חודש. סליחה, סליחה, שאלתי. למה אתה, למה שם אתה כן אומר, עלי ויבוא וכדומה? עדיין לא הגיע תשצג, קט יב תשצג, אלא מה? אין חצי יום. יש יום שלם, אי אפשר לעשות, למרות שראש חודש, חודש שלם של הלבנה הוא לא 30 יום שלמים, זה 29 ימים וחצי, אבל זה נחשב מקצת יום ככולו, אין לעשות חצי יום. יש 30 יום. מה? א', זה ראש חודש, אחר כך למד זה ראש חודש, מא' למד, אין 30, זה 29, נכון, נכון, כל זה מה שאתה אומר, לכן, למה שלפעמים ראש חודש הוא לא 30 יום. לא, אם יש 30 אז יש לך א', ואז זה נעשה עד א', אתה ראש חודש מא' עד 30 ואחרי זה 31, זה ראש חודש. למה זה גם ראש חודש? אני מדבר לך על יום רגיל, על ראש חודש רגיל. למה לא תעשה? אלא מה? כיוון שראשי חודשים, זה מביא הרב רבות אפרים, כך אני רואה שהוא מביא את זה. האמת בעיניי תמוע. לא ראינו שמברכים שהחיינו ל-30 יום. אדם שלא ראה את חברו מברך שהחיינו, פרי חדש מברך שהחיינו. אבל איפה ראית על זמן, שזמן שמתחדש? במה? מתי? פירות. גם פירות, אבל ראה את חברו. אז דבר שאדם שמח בו צריך לברך. אז למה כאן לא מברכים? דבר ראשון, שאדם לא שמח בראש חודש. דבר שני, זה כמו שאמרנו, זה לא תמיד ראש חודש מלא, אין לך תמיד 29, 30 יום. גם אם נאמר שאז היו רגילים לעשות קט יב תשצג חלקים, היו עושים את זה, אבל זה עדיין לא ראש חודש שלם, אין לך 30 יום. אנחנו לא מחלקים את זה לשניים, אבל למה שיברך שחיינו, מה שיברך שחיינו? לא ראינו בשום מועד שמברכים שחיינו בתוך 30 יום למועד. נכון שאנחנו מברכים שחיינו על התחדשות של יום טוב, כגון שאתה בירכת ביום טוב ראשון של סוכות, בירכת שהחיינו. אחרי זה, שמיני עצרת. זה משהו אחר, זה שני חגים שונים. זה שני חגים שונים, זה לא... נו, נו. אז ברכים הזה שהחיינו ב... למה כבודו אומר סוכות? יש לך שני ימים טובים, של פחות. ראש השנה זה יום אחד צמוד. ואחרי זה איפה שלך ראש חודש? שחיינו, שחיינו. זה דאורייתא, זה דרבנן, שם סוכות, שם שחיינו. נו, מצוין, מצוין. אתה מברך שחיינו בתוך חודש אחד. זה לא שייך לחודש. למה? ליום. למה? זה הימים. זה יום. אז אם זה יום בפני עצמו, אז גם ראש חודש זה יום בפני עצמו. כמו יום טוב. תברך שחיינו.
אלא מכיוון שזה אותו יום טוב, שם זה שני ימים טובים נפרדים. יש זה גם לג'נן פזר כזה, וזה נפרדים. אז ראש השנה זה דבר נפרד, סוכות זה דבר נפרד, או שמיני עצרת דבר נפרד. לכן, כיוון שכל חודש, כל יום טוב זה דבר נפרד, אז זה התחדשות של היום טוב. אבל בין ראש השנה לראש השנה לך מרחק ששנה. אבל ראש חודש וראש חודש זה אותו יום טוב כביכול. ואז ביום טוב ביום טוב לא ראינו שפחות מ-30 יום, תברך עליו שהחיינו. השנה הראשון והשני שבחים פעמיים שהחיינו, מה? זה לא רואה דם לרבנן. הוא יענה לך את כל התשובות. הוא יענה לך את כל התשובות. שם זה שני ימים טובים. הוא ענה. למה? ראש חודש הראשון, ראש השנה הראשון, זה ודאי. וראש השנה השני, זה מדין שהם לא באו יודעים מנה מתחם ולמעלה. לכן, הוא משניהם שחיינו. אבל הקושה שלך הייתה יותר חזקה הייתה. למה על השופע אתה לא מבאר שחיינו פעמיים? זה, אם היית מקשה את זה, זה היה יותר נכון. אבל שואל עליך. הוא עדיין בקידוש שלך. שמעתי מרבי אברהם מונסה, שאמר דבר יפה. למה בראש השנה אנחנו מברכים ביום הראשון שהחיינו, וביום השני שהחיינו? ולמה לגבי תקעת שופר, רק ביום הראשון מברכים שהחיינו, ביום השני לא מברכים שהחיינו? מה ההבדל ביניהם? תחורה קושה חזקה. אז הוא אמר כך, למה מברכים שהחיינו בשני המינטום של ראש השנה? זה על פי דברי המשנה. המשנה אומרת, הם מקדשים את החודש על פי הראייה. עכשיו, אם באו עדים ביום, עכשיו בראש השנה, אם באו עדים ביום הראשון, עשו אותו יום אחד. אבל אם באו עדים ביום השני, אם באו עדים במין סמוך לשקיעה, עושים את היום קודש ומחר קודש. אם באו עדים מן המנחה ולמעלה, עושים את היום קודש ומחר קודש. אבל תשאל ביום הראשון, ביום הראשון, היו יודעים שזה ראש השנה? עד שבאו העדים, לא ידעו. אז איך אתה עושה קידוש? אז זה לי הכל. מה? אז זה לי הכל, וזה אחד מדרבנן, אחד מדאורייתא. לא מדרבנן דאורייתא, לא נכון. אלה היו הולכים ואומרים, על פי הרוב, העדים יבואו למחרת. לאחרים עושים קידוש, ואחרים עליו שהחיינו. אז ברכת שהחיינו. אחר כך לא באו העדים. אז עושים למחרת עוד שהחיינו. אם כן, ראינו משעה שהיו מקדשים את החודש, שמברכים שהחיינו גם בלילה הראשון וגם בלילה השני. זה תקנת חכמים, לעשות שהחיינו בלילה הראשון ובלילה השני. מה תגיד לגבי תקיעת שופר? תקיעת שופר, לא היה להם פעמיים תקיעת שופר. למה? ביום הראשון הם מחכים עד שיבוא העדים. לגבי תקיעת שופר אין לך בעיה. מחכה. באו העדים, תוקעים בשופר. לא באו העדים, תוקעים למחרת. לא היה לך שני ימים שאומרים תקיעת שופר. ולכן לגבי קידוש, זה תקנת חכמים. לקדש ביום הראשון, ביום השני, למה שאם באו העדים מנוחה ולמעלה, עושים אותו יום קודש ומחר קודש. ואם כיוון שהיום אנחנו עושים אותו יום קודש ומחר קודש, לכן אם עושים אותו גם ביום הראשון שהחיינו, וגם ביום השני שהחיינו, לגבי תקיעת שופר, לא היה מציאות כזו. היה או שהיו תוקעים בו בשופר ביום הראשון, ואין יום שני, או שהיו תוקעים ביום השני, ואין יום ראשון. זה, אני חושב, זה תירוץ נפלא. כך שמעתי ממנו בזמנו לפני הרבה הרבה שנים. טוב, בסדר, אבל לא כולם שמעו את זה. אבל אני שואל שאלה אחרת, למה אם באת אוסיף שאתה מוסיף עוד יום ראש השנה? מה אני מוסיף? באת אוסיף. אני לא אוסיף עם דאורייתא. באת אוסיף זה מצוות דאורייתא. שאני בא להוסיף, מה, עצור לך לעשות את זה בכל מיני ימים טובים? שאתה לא מוסיף על התורה, דרבנן. כל מצוות דרבנן תגיד זה באת אוסיף. איך אתה עושה חנוכה? אבל תוסיף. לא מבין, איך אתה עושה? זה דאורייתא וזה דרבנן. בדרבנן שייך בל תוסיף? מה שייך בל תוסיף על דרבנן? לכן יום ראשון, היום אנחנו מקים מקווה הדרך, אז זה דאורייתא, יום שני, דרבנן. אז למה בתפילין אני צריך להגיד שאם אני מניח השם אני צריך להגיד שאחד מהם זה, כלומר אני אגיד זה דאורייתא, זה דרבנן? לא נכון, לא נכון. אם תגיד כך, אתה בל תוסיף כפול. אין לנו דאורייתא ודרבנן. אין מדרבנן להניח שתי זוגות. אין דרבנן כזה. לא, אחד זה דאורייתא. והשני? דרבנן. אין דרבנן. רבנו תם זה לא דרבנן. זה מחלוקת, רשיב רבנו תם מה הלכה. אז דאורייתא דרבנן, אין כאן דרבנן.
אין תקנה כזו להניח שתי תפילין. רבי יוסף חיים כותב שגם בימות משה רבנו הניחו שתי זוגות תפילין. וגם בימי משה רבנו הניחו שתי זוגות, רשיב רבנו תם. אל תחשוב, אומר, אל תחשוב שרשיב רבנו תם זה המצאה של רשיב רבנו תם. אלא כבר זה התחיל מימות משה רבנו. והיו מניחים רשיב רבנו תם שניהם יחד. כך מביא רבי יוסף חיים. ולכן בא חמובדה ותמה עליו. תביא, תקשב, מאיפה יש לך תמיה? לא אתה זה סתם בידיים, תביא ראיות. חמובדה אומר, כהן גדול היה שם את הציץ בין, איפה היה מניח תפילין? היה מניח את הציץ איפה? בין הציץ ולמקבעת שלו. הציץ היה בזה, ביניהם היה ששם היה מניח תפילין. אם נאמר שהמניח גם משיב רבנו טעם, זה מקום אחד, לא שני מקומות. איך אתה מניח שם? שם זה היה תפילין. נכון. בראש יש מקום, אבל את הציץ היה לוקח לו גם במקום הנחת תפילין. זה מה שאומרת הגמרא, שהציץ זה היה במקום הנחת תפילין, ומקום יש בראש להניח שתי רשיב רבנו, במקום להניח שתי תפילין, הציץ לוקח מקום אחד, ועליו יש את התפילין. אבל אם תאמר שיש רשיב רבנו תם, איך זה יכול להיות? זה תמוה, למשה רבנו היה ספק מה נכון? אל תבין. אבל למעשה אין דבר כזה. המחלוקת הזו הייתה מחלוקת, ונשאר כמות שהוא, לא הניחו רשיב רבנו תם, הוא היה נקרא גם בגמרא, אין אפילו רמז בגמרא שהיו מניחים שתי זוגות תפילין. לא ראינו בשום מקום. טוב, נו מה, איך נסתה אותנו באמצע? אבל רשיב רבנו תם זה לא בל תוסיף. מה אתה מוסיף? זה בל תוסיף? זה מחלוקת ראשונים. אז אני בא ואומר, אני לא יודע מה לכן הוא אומר, אני אכוון בהם נחתו, שמה שתפילין אמת, השני זה רצועות באלמה, שלא יהיה בל תוסיף. אבל לא רק כשבאים חכמים ומתקנים תקנות, מה שרק בל תוסיף בתקנות אחרים, עד רבה, ועשה ככל אשר ירוך, אתה מקיים את זה מצוות עשה דאורייתא. אתה אומר במפורש שזה לא דאורייתא, זה דרבנן. לכן מה שאומר חכם עובדיה, שאלה שאומרים שהרי בא לקיים מצוות עשה של, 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 של ספירת העומר מדאורייתא, כמו שכתוב בתורה עוברים, בא לתוסיף, אתה צודק. לכן אסור לומר את זה. כשאתה לוקח מצווה דאורייתא דרבנן והופך אותה לדאורייתא, אז אתה עובר על בא לתוסיף. ולכן אתה לא יכול להגיד כל דבר דאורייתא, אבל לכן דרבנן, הנה לכן אם דרבנן, משך בל תוסיף. תשאל את הקושה, תקשה תמיד, כל תקנת רבותינו, למה זהו בל תוסיף? תקנת רבותינו. תקנת, שהתורה נתנה כוח לרבותינו לתקן תקנות, ועשית ככל אשר ירוך, ואיפה אתה מקיים את זה מצווה דאורייתא, ולא מצווה דאורייתא של המצווה האמיתית, מצווה דאורייתא ועשית ככל אשר ירוך. לכן גם כאן, שאתה עושה את זה ראשי חודשים, אתה עושה שני ימים, אין בל תוסיף. אתה תוקע בשופר, אין בל תוסיף. תקעת שופר ראשונה דאורייתא, תקעת שופר שנייה דרבנן. לכן, מה תגיד? לכן אנחנו גם לא מברכים שהחיינו. אשכנדים מברכים, זה דאורייתא וזה דרבנן, יש מקום לברך שהחיינו. אתה תקשה עכשיו עליהם, למה לא מברכים שהחיינו? לא, למה? זה דאורייתא וזה דרבנן, תברך שהחיינו. בזמן בית המקדש לא היה תוקעים מפעמיים, היו תוקעים פעם אחת. נכון. אז גם פה יש רק פעם אחת של תקיעה, תקיעה שנייה זה רק זכר למה שהיה. לא חשוב, תקנת חכמים. למה עושים יום פעמיים, שני ימים, כאילו שכאילו? תקנת חכמים או לא? תקנת חכמים שעשו אותו יום קודש מחר קודש. כתקנת חכמים, תבר שחיינו. אלא מכמה שכל התקנה, אתה אולי תכוונת לזה, מכמה שכל התקנה הייתה שהיו עושים אותו יום קודש ומחר קודש, והיה אז מברכים שחיינו בשניהם. למה שביום הראשון זה מסתמה היה תמיד, לא מצאנו למרבה, אז עושים אותו יום טוב ראשון, אבל למחרת באו עדים, לא באו עדים, אז עושים אותו למחרת, אז אותו מברכים שחיינו פעמיים, כמו שהזכרנו. אבל לא כן שעכשיו שאנחנו בקימיק ובהדרכה, ורק זה נגד מה שהיו נוהגים, לכן לגבי שהחיינו זה המשך של הראשון, לכן זה לא דבר חדש. למה שממה נפשך? אם באו יהודים ביום הראשון, אין יום שני. אלא רק במצב כזה שהיו באו יהודים אל המלכה ולא מקבלים את אותם, עושים אותו יום קודש ומחר קודש. את זה, זה נקרא כאילו תקנת חכמים אחת, אבל לגבי שהחיינו זה אחד, לכן לא צריך לברך פעמיים שהחיינו. איך עובדים שהחיינו ראש חודש? מה? ראש השנה מדברים, ראש השנה.
טוב, נמשיך הלאה. נמשיך כבודו. טוב. טוב, שאדם יזהר שלזכור, להזכיר את ראש חודש ביעלה ויבוא. לכן אותם אלה שהם מברכים בקעת המזון במהרה ולא שמים לב, מפסידים, תיעלה ויבוא. נכון שאם לא אמר אינו חוזר, אבל מכל מקום יעלה ויבוא וזכה וקצה את זה, בעיקר ראש חודש. אנחנו אומרים, זוכרנו בו לטובה, בראש חודש אנחנו מבקשים את זה, זה זיכרון, זה ועד רבה, זה זכר, זה לזכור את זה. ולכן טוב שאדם תמיד ייקח סידור ויברך מתוך ברכת המזון, מתוך סידור, שלא יבוא לטעות. וציין לעצמו את הציונים, כדי שידע איכן הוא נמצא, כדי שלא יבוא אחר כך בטעויות וכדומה. כמו שאמרנו, אם אדם לא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, בדיעבד, אם אדם לא אמר, יאמר עוד פעם, יאמר, ברוך שנתן ראשי החודשים לעמו ישראל, אבל בלי שום מלכות. יאמר, ברוך שנתן, למה? כמו שאולי, אני בא דמנדה אמר, אבל מעיקר הדין לא צריך, לא צריך לומר את זה בכלל. אם אדם לא התחיל והתחיל, כל שכן אם התחיל, ברוך אתה השם לעד אבן מכנו, כיוון שלא אין חיוב לאכול פת, פותר את עצמו בכלום. האמת, הרב ברוך השולחן, תמה. מדוע לא ראינו שנוהגים לעשות סעודות ראש חודש? לא ראינו שנוהגים, שום דבר, תלך לכל הבתים, לא עושים סעודות ראש חודש. למה לא עושים סעודות ראש חודש? אומרים, כיוון שיום אנחנו טרודים, ואנחנו עניים ואחד אומר, דיינו לאכול פעם אחת, לא צריך לעשות סעודות ראש חודש. אבל זה טעם מאוד קלוש, והסיבה היא סיבה אחרת, כיוון שזה היום עבודה. זה יום המעשה, זה רק לגבי נשים, שנשים נהגו שלא לעשות במלאכה. לכן הגברים, הם לא מרגישים את זה בכלל בראש חודש כלום. היו הולכים לעבודה רגיל, חוזרים רגיל, לא מרגישים בכלל. אבל באמת היה צריך לעשות, שביום ראש חודש, לעשות סעודה מיוחדת, לעשות סעודה או דברים דברים עתיקה, יש עושים שמורים של לפרוס מפה מיוחדת לראש חודש, לעשות זה בסעודה, הם יושבים כולם יחד, כמו שבזמן שאול המלך, למרות שזה קשה היום בימינו, היום בימינו כל כך אנשים מפוזרים, קשה להם להתאחד יחד, מספיק בשבתות, זה גם הביא הרבה מתחים בתוך הבית. לכן לא רגילים לעשות את זה, אבל הנה לכן, כדאי שאדם יעשה את זה, וכמו שאמרנו, דבר חשוב ביותר, שוך חודשים למחן התת, הזמן כפרה לכל תולדותם, כל שכן זה גם כפרה על מה שהמיד תחת את לבנה וכדומה. לכן טוב שאדם תמיד יעשה בראש חודש. רבותינו תקנו תוספת בתפילה, שצריך לומר, חוץ מיעלה ויבוא, צריך לומר, שם להזכיר את ראש חודש, סליחה, את ראש חודש, מזכירים שם, יעלה ויבוא. אדם שלא אמר יעלה ויבוא ביום ראש חודש, אדם למשל, המשיך, ולא אמר יעלה ויבוא, כאן לכאורה, תאמר, זה לא יום טוב, אז אם לא אמר, אינו חוזר. אבל לא יום טוב זה לגבי לא סגד ולא אכיל פת, לא חובה לאכול פת, אז לכן לא שייך לומר שחובה לומר יעלה ויבוא. אבל לא יכול לגבי תפילה, לגבי תפילה תקנו רבותינו להתפלל שלוש תפילות. אז מילא אם תקנו רבותינו ותקנו לומר יעלה ויבוא בראש חודש, לכן אין נפקא מינה אם זה היה לא סגה או כן סגה, זה תקנת חכמים לומר יעלה ויבוא בראש חודש, לכן יש זה ההבדל בין ברכת המזון לבין תפילה. לפי זה למה בליל ראש חודש אם לא אמר יעלה ויבוא אינו חוזר? מת הגמרא, מקנה שאין מקדשים את החודש בלילה, ואז? אז מה? לא היו אומרים בכלל יעלה ויבוא בראש חודש בלילה. לא היו אומרים בכלל. למה לא היו אומרים? שהרי למחרת אתה לא יודע אם יבוא או לא יבוא. מה תגיד, למה אמרת ביום טוב, כן אמרו שהחיינו? שם זה יום טוב. יודעים, ולעולם מכלל לא מצאנו עילוי מעובר. לכן רוב הזמנים היו עושים יום אחד, לכן אמרו שהחיינו. אבל כאן לא שייך לומר בלילה יעלה ויבוא. היום בימינו, שאנחנו אפילו שלא בקיאים מקבלי הדרכה, עם כל זה אנחנו יודעים, אז יש לנו סדר של הלוח, הלוח הזה שלנו, סודר, מתי? בימי רבי יהודה הנשיאה. רבי יהודה הנשיאה זה היה אמורה. ואז באותו זמן, כבר היה בעיה לקדש את החודש על פי הראייה. שהרומאים רדפו אותם. לכן כתוצאה מזה הגיעו לסכנת נפשות. לכן מטעם זה ידע שעם ישראל יצא לגלות, סידר את כל החודש, חודשים, פחות או יותר לפי המולד, וזה המולד שהיום אנחנו קוראים בהם. אז למה יש לנו שני ימים ראש חודש? המולד הוא עשוי כך.
חודש אמיתי, חודש של לבנה, זה לא 30 יום. חודש של חמה זה 30 יום. חודש של לבנה זה לא 30 יום. כמה זה חודש של לבנה? זה 29 יום. 29 יום. 12 שעות, לא 24 שעות, ותשצק חלקים. דיינו, מה זה תשצק חלקים? השעה, השעה אצלנו, איך מחולקת? השעה שלנו? 3,600 שניות. השעה שלנו. 3,600. רגע, רגע. מחולק השעה ל-60 דקות. וכל דקה, 60 שניות. וכמה זה בסך הכל? כמה שניות? 3,600. 60. יפה. אבל בימי רבותינו חילקו את זה חילוק אחר. זה חילוק שאפשר לחלק אותו לכל האפשרויות. והשעה הייתה, כל שעה הייתה מחולקת כך. שעה מחולקת לתטרף חלקים. כמה זה תטרף חלקים? 1,080 חלקים. ואילו הלבנה, 1,080 חלקים, זה כמעט 3 שניות, 2 שניות וחצי, משהו מעין זה. ואילו הלבנה, הלבנה מתחדשת, אמרתי, קאט יאב תשצג, זה 29 יום, 12 שעות, וכמה? 793 חלקים. תטרף, תשצג חלקים, תשצג חלקים. תפשין, 793 חלקים. בערך? 40 דקות. יותר קצת, למה 40 דקות? אז ממילא, אתה לא יכול לעשות 30 יום שלמים. וגם, למה אתה לא יכול לעשות 30 יום? מפני שחודש הלבנה הוא לא יום שלם. זה 29 יום וחצי. אז איך אתה תעשה את זה? אתה שמצטבר לך? אז בלעשות חצי יום ראש חודש לא שייך. אז מה היו עושים? לכן, כשהיו מקדשים על פי הראייה, אין לנו בעיה. מקדשים על פי הראייה, יכול להיות פעם לפני, פעם אחרי, על פי הראייה. אבל היום בימינו שצריך לעשות לוח קבוע, עשה את זה אז, בזמנו, אז מה הם חילקו את זה? 30 יום, היה עושה עם 30 יום, זה ראש חודש. עכשיו, 30 יום ראש חודש, יש לך כאן חצי יום, שזה מיותר מהחודש. אם תעשה מחורת בעוד 30 יום, יהיה לך יום שלם שהוא לא ראש חודש. לכן מה עשה? הקדים. אחד מלא, אחד חסר. אחד מלא, אחד חסר. אז מלא, זה לוקח אותו את החודש הזה, יום הזה, שמיותר מחודש שעבר, מכניסים אותו לחודש הזה. לכן מובן, אם אנחנו עושים שני ימים ראשי חודשים, אז היום, דיינו עכשיו הלילה, מה זה נקרא? ראש חודש, אבל הוא לא... הוא רק השלמה של החודש הבא, של החודש שעבר והחודש הבא. אבל ראש חודש האמיתי זה רק ביום... סליחה, אז למה אתה קורא לו למד? חשבה, למד תשרה. זה ראש חודש אתה קורא לו. סטארטה דה סטרה. יש בו מעט מהראש חודש. מעט. גם אתה שיהיה לך שניהם, שהיית עושה את... ששני הימים נשארו לך ריקים, אבל יש מעט מראש חודש. למה? זה קאט יאב תשצג. אז אומר לך, יותר משתים עשרה, זה כל חודש, היום האחרון של החודש, הוא יותר מחצי. כמה שיותר מחצי, ואז אתה מוסיף אחר כך את החצי השני בחודש הבא, אז יש לו גם חלק מהחודש. אז תמיד יש לך בזה חודש. לכן נקרא גם ראש חודש זה וגם ראש חודש זה, למרות שבלוח זה היה למד, ולמחורת זה א' בחשבן. זה קצת שונה. מדוע? מפני שהחילוק של השנה, החילוק של החודש, אולי 30 יום. כך רוצה הקדוש ברוך הוא. תמיד יש לך שם תוספת. אני כמה שהוא לא 30 יום, ואי אפשר לעשות 29 יום, לכן הם תמיד צריכים לעשות את התוספת הזו, שפעם בחודשיים יש לך שני ראשי חודשים. מה זה? חשבן וכסלו, חוץ משני החודשים. למה? שם? שם בגלל שלא יצא בדו פסח. אבל לא רק בעיה שבדו פסח. יש לך בעיה שתמיד נוסף לך תוספת של כמה ימים. תעשה חשבון. אם אתה עושה כל חודש, אתה מוסיף חודש אחד, אתה מוסיף יום אחד, אבל נשאר לך תוספת. תמיד נשאר לך שם תוספת של יום ויומיים. אבל לא כל, אבל זה לא... אבל זה שנה שלמה. לכן, תלוי בזה. אבל נשאר לך שם ימים. לכן, בגלל לא עבדו פסח, לכן עושים את זה, לא זה, לא עדו ראש ולא עבדו פסח, לכן עשו את כל החשבונות האלה, ונשאר לך תמיד תוספת של כמה שעות וכמה ימים, היית צריך תמיד בכמה שנים לעשות אותם גם חודש אחרי חודש, שיהיה מלא... מתי זה? השנה, זה שלושה חודשים,
מילא. לא, הם לא היו מאה, מאה לא היו למה שהם יודעים שעכשיו עדש לא קיצו את החודש למה שהם קצים את החודש בלילה ידעו את החודש מקבלים אותה ביום ולא בלילה אז ודאי שעכשיו לא, זה לא ראש חודש כל עוד שלא קיבלו את החודש זה לא ראש חודש ממילא אפשר לומר אלה ויבוא מה תגיד גם למחרת? למחרת לפעמים הם באים בבוקר, באים עדים, באים עדים בבוקר השכם, אומרים לך את העדות. בדין, היום קצים את החודש מיד. רק אם באו אחר כך, מן המנחה ולמעלה, אז עושים את היום הקודש ומחר קודש. אבל אין דבר כזה שבדין היום מקבלים עדות בלילה. אבל לא היום מקבלים, אז למה במלחה, למה במלחה מחזרים ויעלה ויבוא? הלו, מאה שקלקלו עד ואימא שלי, לא היום מקבלים... זה לא היה מצוי. לא היו מקבלים... אבל זה לא היה מצוי. לא היו מקבלים אחר חצות היום. נכון. לא היו מקבלים, אז למה? גם בראש, גם במלחה... לא היו מקדשים את החודש. לא נכון. רוב החודשים, לא שלא הם מקדשים. רוב החודשים הם מקדשים אותם כבר בבוקר. היו באים עדים בבוקר. אבל אם היה בא, אם היו באים... אם, איך היא תמצא, אבל ברוב הזמנים לא היה ככה. יש איך היא תמצא שזה... לא, היה איך היא תמצא, אבל מכמה שהולכים אחרי הרוב. אז למה בראש השנה הולכים אחרי הרוב? במה? במה? לא הבנתי. הלא חכמים קבעו שמולד זקן לא מקבלים, זאת אומרת מולד שאחרי חצות היום... שהיו מקדשים את החודש, מחילה, שהיו מקדשים את החודש על פי הראייה, היה מציאות קדושה לך ראש השנה יומיים. נכון. אבל היום שאנחנו עושים את זה, זה בגלל דברים אחרים, אבל בפועל, אז בזמנם, לא יום אלה ויבוא, וגם לא תוקים פעמיים. לכן, מה שהיום אנחנו תוקים, תוקים בגלל שכך תקנו רבותינו. לכן, אל תדע מדבר לדבר. אבל ראש חודש, בלילה לא המציאות שיהיה, אם זה ראש חודש עכשיו, ליל ראש חודש לא מוי יעלה ויבוא, למה שאולי מחר לא יקדשו את החודש. מה תגיד, אבל עכשיו קבלו את החודש? לא, ודאי עכשיו זה לא ראש חודש. מה יהיה? באחר בבוקר, למפרע, כרגע לא אומרים יעלה ויבוא. אנחנו בכל זאת אומרים יעלה ויבוא, מדוע? מה שיצאנו זה כבר לא תלוי בתנאי בקדוש החודש, אבל מכמה שבזמנם לא היו אומרים, נשארנו את זה, שאם לא אמר, אינו חוזר. זה ההבדל בין לראש חודש לבין ראש חודש עצמו. אבל בראש חודש עצמו, ודאי, באו יודעים, באו את כל, אין לנו חשוב בעיה בדבר הזה. אנחנו גם אומרים, הלל בראש חודש. הלל הזה שרגילים לומר, להוסיף אותו בראש חודש, זה גם תוספת שרגילים אז לומר את הלל. אבל רבותינו לא תקנו לומר הלל, רק מתי שיש לו, קורבנות מוספים, לא רק מוסף בלבד, תוספת. לכן למשל, בחול המועד, וכדומה, בימים טובים, בחול המועד, עד היום מביאים. גם כאן יש לך קורבן מוסף. הם מביאים קורבן מוסף, מוסף של ראש חודש. אבל, כיוון שראש חודש זה לא דין יום טוב, ואין לו הלכות יום טוב, ולכן מעיקר הדין מותר לעשות במלאכה, לכן אין בו יעלה ויבוא. נכון, שאולי בזמן שהם מקדשים על פי הראייה, והופכים אותו שהיה אסור לעשות מלאכה, כמו שמשמעו דברי הרתבה, בר אומר שמתי שהיו מקדשים על פי הראייה, אז אותו יום שהיו מקדשים אותו, היו עושים אותו כאין יום טוב. למה? שואל את השאלה הזו, כתוב שם אצל מדור, אצל ויום עלו יונתן מחר חודש, ואז אומר לו, ונסתרת כמו שנסתרת ביום המעשה. מה זה ביום המעשה? מתי שהיה מותר לעשות מעשה? אבל בראש חודש זה לא זמן שמותר לעשות בו מעשה. דיינו שלא עושים מעשה בראש חודש. אבל בימים אחרים היו עושים מעשה. משמע מכאן שראש חודש עשו בעשיית מלאכה. וגם בראש חודש היו עושים סעודה. והיא בחודש ישב לסעוד סעודה. משמע שזה היה חיוב של אכילה בראש חודש כמו דין יום טוב. אז איך היום אנחנו, למה היום אנחנו לא עושים את זה? אמר התבא שכל זה זה היה שהוא מקדשים על פעריה. וגם שהם מקדשים את זה, אז הנה לכם היה יום טוב, היו עושים סעודות גדולות, היו עושים להם כדי שיבוא לבוא. וגם זה היה כן יום טוב גמור, לכן שהם מקדשים, היו עושים גם הלל, והלל בראש חודש, והכל היה בצורה מסודרת. אבל היום בימינו שזה לא יום טוב, והיה מותר בעשיית מלאכה, יום שאין בו עשיית מלאכה, אין בו גם דין של יעלה ויבוא, לא, לא, אין בו דין של הלל. וכמה שאין בו דין הלל, לכן לא מבחים אליו, לא מבחים אליו ואומרים הלל.
אלא מה? כמה זה רק מנהג בעלמה, תקנו רבותינו מנהגו לומר הלל בראש חודש, לכן כמה זה רק מנהג, לכן לא מברכים על הלל, לכן כל דבר שהוא מנהג, לא מברכים עליו, לכן בהלל בראש חודש, לא מברכים כלל ועיקר, מנהג בני אשכנז שמברכים על מנהג, לכן מברכים גם על הלל בראש חודש, אבל אנחנו הולכים על פי דעת מרן, לכן לא מברכים על הלל בראש חודש, אבל בזמן שהיו מקדשים על פי הראייה, ועושים אותו יום טוב, הנה לכן עם דעת הרתבה, זה היה יום שעשו בעשיית מלאכה, והיה אומרים הלל גמור. יש שרצו לומר שמה שהיה אצל בחודש או בחודש, זה לא זה בדיוק. זה לא היו עושים את זה בדיוק כמו שאומר הרתבה. שהיה להם משהו סעודות והיה דין יום טוב. שלא ראינו מעולם שהיה ראש חודש היה יום טוב. אלא מה? היו עושים את זה סעודה מיוחדת, סעודת ראש חודש, אבל לא דין יום טוב יש בו. ומה שאומרת הגמרא סעודת ראש חודש, ומביאה הגמרא סעודת ראש חודש שהוא עושים וכדומה, זה סעודה שהוא מביאים העדים, שהעדים היו באים ומעידים, סעודות גדולות היו עושים, לכן זה סעודת ראש חודש, שאומרת הגמרא שכל עושה אינו רואה סימן ברכה, זה סעודת ראש חודש, זה שהיו עושים סעודת ראש חודש, אבל לא שהיו עושים סעודה כפשוטו. כן. זה היו עושים, זה לא שייך לבית הדין. יכול להיות שהיו עושים, אבל לא יום טוב. אל תוכיח מכאן שזה היה יום טוב. היה לו יום, או יש שרצו להסביר, שהיה לו מין יום אחד שהיה מתכנס עם כולם, יום כינוס, אז החליטו שזה היום הזה. אבל מהמילים האלה ביום המעשה, משמע שלא עשו מעשה, שהיה אסורים בעשיית מלאכה. זה הקושיה, זה הדבר שאומר הרתבה. הדבר הבא ואומר, הנה חלמי, זה היה כן יום טוב שהיה עשו בעשיית מלאכה. אבל היום בימינו, הכל מותר. לכן יש מקום להקל בדבר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חודש טוב ומבורך, בעזרת השם, שאדם לא ייתן לו מה יעלה ויבוא, שאם לא אמר, אינו חוזר בלילה. אבל מחרת זה בעיה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר.